ראשון הדוברים יהיה כבוד הרב אלחרר, רבה הראשי של העיר מודיעין. אבא שלי הכיר את אביו של הרב, זיכרונו לברכה, וכן את הרב אלחרר עוד ביותו בחור צעיר בעיר בת ים. כאשר אבא היה מגיע אלינו לשבתות, הוא הקפיד ללכת לבית הכנסת דביר מודיעין, לשמוע את דרשותיו של הרב בשבת הגדול. כאשר יצא הספר הקודם, נמכר יוסף, אבא הקפיד ללכת ולתת לרב אלחרר את הספר, ולכן זה היה אך טבעי להזמין את הרב להעביר שיעור הערב. הרב ידבר בהלכות גילוח במשנתו של הגאון רבי יוסף בעיניים זכר צדיק לברכה, בהתייחסות למכשירי הגילוח השונים באקטואליה של זמננו. בבקשה כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל תודה רבה על האכסניה והמארגן, הנין היקר, שבאמת כשהוא הגיע אליי למשרד היה ברור לי שחייב להתקיים כזה ערב. השאלה היה איפה ומתי. ידיד נפשי הרב פרופסור משה אמר, האמת זה לא כל כך קל לדבר בפני הרב משה אמר על רבי יוסף בן נעים, זה ממש משימה בלתי אפשרית. אני חושב שהוא היחיד בעולם, מספר אחד בעולם, שבקי בחכמי מרוקו, גם מבחינה מדעית וגם מבחינה הלכתית וגם מבחינה עיונית. ברוך השם, שנים רבות שהוא עוסק בדברים הללו. ואני גם כן אודה ולא אבוש שהיה טבעי לבחור את הנושא של גילוח, פאות הראש. רבי יוסף בן נעים כתב על זה ספר שלם. אבל הפורמט הזה יאלץ אותי גם לדבר על השיעור המסוכם, קצת לגלוש לטובת הנוכחים. זה למדתי מאחד מגדולי ישראל, שבאתי להגיד לו מזל טוב שנבחרתי לרב עיר לפני 18 שנה, אז הוא אמר לי, אני אגיד לך עצה טובה. הנותן דרך בים. וכי בים יש דרכים, כבישים? מה זה דרך בים? אז שהרב לא יחשוב שמה שהוא תכנן, הוא חייב להיות יקה, פדנט, זה. לפעמים, כמו שבים אין כבישים, תצטרך להתאים את עצמך למקום. ברוך השם, העצה הזאת היא באמת מועילה. השיעור שלנו לגבי גילוח, זה אחד הנושאים הסוגיות, אפשר לומר, המורכבות מנושא ההלכה, שאולי קצת עמומות. צד אחד, יש לך פוק חזה מעמד דבר, צא ואה מה אנשים נוהגים. מצד שני, יש לך את הספרות, שבהלכה, כמו שמופיע במשנה, במסכת מכות, מה ההגדרה של פאות הראש, מה ההבדל בין הגילוח של הזקן לבין הגדרת פאות הראש. אני לא הספקתי לומר שעברתי על כל על כתביו של רבי יוסף בן נעים בסוגיית הגילוח, אף על פי שזה מאוד קרוב לליבי, זכיתי ברוך השם קצת לעסוק בסוגיה הזאת, אבל הסתכלתי, הצצתי קצת בהקדמה. וראה זה פלא. אברך צעיר, כמדומני בן 20, רבי משה תאריכים וזה אני לא אזכור, אבל אתה תעזור לי. והנה רבי יוסף, יש באמתחתו אחת הסוגיות הכואבות, אנשים שלצערנו הרב לא מודעים למושג הזה של, של מה שכתוב בתורה, לא תקיפו פאת ראשכם, לא מודעים למושג הזה של איסור גילוח. כשאנחנו מדברים על פאות, שלא נחשוב שאנחנו חייבים ללכת כמו אחינו התימנים עם הסימנים, המסתלסלים, מה שקראו הסימונים. אנחנו מדברים על הדבר האלמנטרי, שלא יהיה מצב של גילוח. כי בפאות הראש, דהיינו החלק של הקרקפת, פדחתו לגבחתו, המצח והעורף, היו הגלחים, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, הולכים, מה שקרוי היום, תספורת, אני לא יודע, כשאני הייתי ילד בבת ים, היה איזה פוסטר של שחקן כזה, שבאמצע הגולגולת אפורה, גולגולת אחת, היה לו שערות עומדות, משך השנים זה
זה חזר על עצמו המודה הזאת, זה נראה כמו האנטנות של הפולפונים של פעם, אם זה עומד לו ככה במרכז והוא מגולח משני הדברים, והגלחים האלה שקורא להם הרמב״ם, אלה היו גלחי עבודה זרה, ואנחנו לא מסבירים בזה את הטעם לאיסור גילוח, אבל זה הנימוק שמופיע בספר יד הקטנה לרמב״ם, על הרמב״ם בסוגיה הוא מגדיר שברגע שמשווה פדחתו לגבחתו, דהיינו את השערות שבמצח, השערות שבעורף, כי הרי הגולגולת, אם תעשה תצפית מלמעלה, תראה שיש בשורש מעשה זריקה של שערות. הקדוש ברוך הוא הצמיח את השערות מהשורש, והם יורדים על פי מידותיו. אבל לא זה כאן אהרון שיורד על פי מידותיו, אלא פתאום במצח זה נצר. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, זה עומד. אף אחד לא גודל לו שערות בתוך המצח. ואותו דבר בעורף, השערות גדלות, ושם זה נעצר. יש שני אזורים בלבד, שהשערות מחליטות לתפוס יוזמה, ולהמשיך לגדול, והם הפאות. האזור הזה, זה מתחבר. והזהות היהודית הייתה, שהפאות לא תיגע בהן יד. אני לא רוצה להגיד לכם, שאם הייתי מכין את השיעור, ממש, ברוך הבא, הרב שיחותיי, הכבוד, הכבוד. אז המקומות הללו, פדחתו וגבחתו, הם הסימון, אבל המקום היוצא מן הכלל, זה שני המקומות הללו של ההצטעים. לצערנו הרב, חוסר מודעות שהגילוח הוא יותר קל מפאות הראש. כי מספריים כאנתר, מה שקרוי מכונה עם הכשר, היא יכולה לגלח את הזקן, אבל היא לא יכולה לגלח את פאות הראש. דהיינו שפאות הראש, אפילו במכונת גילוח, אסור לגלח. לא ניכנס להיבטים במצבים רפואיים. פעם אחת לפני שנים, כשישבנו עם החבורה של הרופאים, ידידי דוקטור יעקב עזרא, חברים מנוער, ישבנו על הסוגיה שהרופאים שאלו אותי, האם כשהם צריכים לפעמים לגלח מקום כדי להתעסק איתו לטיפולים, זה בוודאי שזה מותר מכל סיבה של פיקוח נפש, אבל בוודאות שסתם גילוח, אפילו במספריים כאנתר, שיטת הראש, בניגוד לשיטת הרמב״ם, וכך פסק מרן ויורה דעה, ולכן הלכה היא שלא, הרב יוסף בן נעים, אני לא רוצה להגיד לכם איזה לשון חריפה הוא כותב, אבל שם גם מצוטט ספר הסמג, ספר המצוות הגדול, שאומר שאפילו שתי שערות נחשבים ללב, אנחנו לא ניכנס לזה. אבל בהיבט העקרוני, זוהי סוגיה, מצד אחד אפשר לראות מה קורה, מצד שני, אני זוכר לפני 25 שנה, שניגשתי למרן רבי שלום משאש, רבה של ירושלים, ואמרתי לו את המהלך, מה הפשט בדעת מרן, עד למטה מן האוזן, לגבי גדרות פעות הראש. הרב היה, אני סיימתי אז, הייתי ראש כולל, הרב היה אז 39 חום. הרבנית ג'מילה עליה השלום אמרה לי, אולי לא כדאי שאני אגיד לו שהגעת. אבל תוך כדי שהיא אומרת, הרב שומע אותי והוא בחדר, מי שהכיר את ה... היה לו חדר האמצעי, שם הוא היה יושב עם הרבנית והבת שהייתה בבית, המבוגרת, גם אני באותה תקופה הייתה הבת הצעירה, ואז הוא אומר לי, אני לא מרגיש טוב, אבל כשאני לא לומד, זה עוד יותר אני לא מרגיש טוב, אז תישאר פה. טוב, השעה 7 בערב, מה בפיך? אמרתי לו בדיוק את הסוגיה הזאת. חשבתי שאני ארדים את הרב תוך כמה דקות, עכשיו לך תיכנס לסוגיה הזאת. זה לא מופיע אפילו במבחני הרבנות. כנראה ש... נכנסתי, הרב עובר לחדר שלו, השעה 12:30 בלילה. אני מחזיק את העיניים ככה לראות שאני עוד קורא, כל רגע
מוצאים ספר, מתנצחים, מסבירים. אומר לי, רבי אליהו, התקשרת לאשתך? זה לא על חשבון האישה. כל הסוגיה הוא עבר אליה, אבל מה הוא אמר לי? משפט אחד. לא יכול להיות. אני זוכר דיין במקנס, והפאות שלו היו, לא נשען הלילה עד שאנחנו נוכיח שהדיין הזה לא נכשל בהלכה שלו כדעת מרן. וככה היה עד 1:30 בלילה, אני כבר ראיתי, זה כמובן שספרו של רבי יוסף היה במרכז העניינים, כי הוא כתב על זה ספר. והסוף של הסיפור, מוריי ורבותיי, שהרב בסוף אומנם אומר לי, תראה, יכול להיות שלדעת מרן, באמת עד למטה מן האוזן, זה יהיה כולל התנור וכו', אבל מבחינה הלכתית יש פה ספק ספקה, ולכן גם מי שעשה עד לעצם, אז באמת יש לו על מה שיסמוך, והוא לא חשוב נכשל בגילוח פאות הזקן. וזה הנקודה של, של פאות הראש. נקודה נוספת זה הגילוח עצמו. הרב יוסף בנעים כתב את ספרו לפי מה שמתואר, בגיל צעיר ביותר, וחשש מלדבר על זה, א', כי הייתה צניעות, וזה זכיתי לראות בתור ילד ונער אצל האבא שלך, רבי משה זכרו לברכה, שהיה, הצניעות הייתה אדם חכם, אדם אציל, אדם מיוחד במינו, אבל הכל בענווה גדולה, ואותה ענווה כנראה הוא ספג מהסבא קדישה. הוא אמר, מה, אני אכתוב, אני אומר לציבור, וגם זה לא כל כך פופולרי לדבר על זה בציבור, תאר לך שאתה מדבר ומישהו יהיה עם איזה, עם הקרבולת באמצע, כמו שלפי דבריו של רבי יוסף, יש פה גם שאלה שבחוקותם לא תלכו, ספרתי איזה 17 לבים חוץ מהזה, יש פה כל מיני צירופים של דברים, דבר מאוד מאוד לא. אבל אחר כך הוא טען שהאבא שלו רבי יצחק מאוד מאוד דובב אותו להוציא את הספר, וכשהוא נפטר זה איץ בו להוציא את הספר של הכותרת המשנית הדרת פנים. אגב, היה גאון מארצות הברית שגם הוציא אותו שם ספר, זה 1600 עמוד אם אני זוכר נכון, ראיתי את זה לפני 35 שנה, אבל רבי יוסף, הספר שלו, אם אנחנו מדברים שהוא בגיל 20 כבר כתב את הספר, אז זה הספר הזה בהחלט ראשון, במלכות לגעת. ועכשיו אני רוצה זווית חדישה. תוך כדי שאמרתי שאני רוצה קצת לשלב את הצד השני של המטבע, ברוך השם, האמא היקרה, שבאת לך חיים ארוכים, שזוכה להוציא את הספר, אז משהו קצת מעבר לנושא המוגדר, ובזה אני חושב אני אשלים את התמונה. אחד מהדברים שאנחנו רואים בפרט במאה האחרונה אצל גאוני חכמי מרוקו, זה ההתייחסות המודרנית שלהם לבעיות השעה. אם זה רבי דוד הכהן סקאלי שמתעסק עם חשמל, שאנחנו צריכים להבין, אמנם הוא עבר לאלג'יר, אבל בכל אופן הוא אחד מהראשונים שהתייחס לכל מיני דברים טכנולוגיים. ואני מדבר על התייחסות של רבנים עם כתפיים רחבות, עם ידע, לא פופוליזם ככה יוצא בזה. שימו לב, הצצתי כדי שיהיה לי משהו גם כן לומר לה, על תשובה, אני עובר על פניו ככה בחטף, תשובה על נושא של הפריה חוץ גופית. מי חשב שמתוך פסק הלכה של רבי יוסף, ואני שולח אתכם לצון יוסף סימן פי ב', סוגיה של הפריה חוץ גופית, אפשר לראות את היסודות, כשהוא אמנם מדבר על הזרעה מלאכותית בנוסח של אז, אבל יש פה כמה יסודות, ואני הכנסתי את זה גם כן, ממש תענוג, מי שלמד טוב את הסוגיה, יראה כל ההמצאה הזאת של גרמה ומושג הזה של החלוקה בין כשזה לפרובו או לעצם הבדיקה, כל החלוקות האלה, היסודות יש כאן כבר בתוך התשובה. ואם אני מדפדף תשובה נוספת,
גם זה דבר לצערי הרב, היום כל אחד לפעמים מתהדר שהוא יכול לעשות כל מיני פסקים חדשים. שימו לב, אישה יש לה שאלה, מקרה מאוד מאוד ייחודי, והרב מתיר לעשות מהלך מאוד מוזר בנושא של מקרה. איסור קראת, איסור שמאוד מקפידים עליו, אבל הוא מגבה את זה. מגבה את זה ביסודות איתנים. וזה הפלא. אם הייתם מראים את הספרים של הדרת פנים זקן, היינו מדמיינים בנוסח הישיבתי של היום איזה פרומר, איך אומרים פרומר בעברית? איזה צודניק, כן? אתם יודעים, כזה צדיק כזה, אם אני מחלק את מרוקו לסוגים שונים, דווקא זה יותר מתאים לדבדו, לאזורים הדרומיים, שם היה הרבה צדיקים, אבל באפה זה יותר רבנים, ככה מפולפלים, כמו ב... רבי יוסף, יש לו פסקים מאוד חדשניים, מאוד מאוד פורצי דרך. ומצד שני, היראת שמיים שלו, מי שלא עבר על ספר הדרת פנים זקן לא מבין על מה אני מדבר. איזה יראת שמיים, פשוט. אתה מרגיש שאתה נמצא עכשיו בכל נדרי. הרב כל רגע מכניס לך עוד איזה דבר חיזוק, עוד איזה. והדברים הללו נכתבים על ידי צעיר בן 20. אסכם ואומר, בוודאי עוד נשמע, כמו שפתחתי ואמרתי, זה הגדולה העצומה של להסתופף בספרם של אותם גאונים. ידוע שמרוקו, אם יורשה לי לומר את זה קצת בלשון העם, הייתה המדינה הכי תפוקה בנושא הדפוס. לא היו בה בתי דפוס. בכל העולם, כשמישהו רצה להוציא ספר, היה באפשרותו, סיפר לי רבי שלום, שאת האותיות להביא מג'רבה הוא נסע, הוא מכר בעלות של דירה. מי מוכן להביא אותיות בשביל להדפיס ספר? לא שלו. ספר של סבתא, של סבא שלו. כמה משוגעים לעניין יש, והוא לא... וכך במסירות נפש התפיסו סך הכל בעשרות, בוא נאמר, במאה השנה האחרונים. אבל איפה כל הכתבים? איפה כל אותם גאוני עולם? כל כך הרבה גאוני עולם. כל זה בעוונות הרבים, אותם כתבי יד נעלמו. והיום כשאתה יושב בבית משפחת ויינגרטן בעיר העתיקה, על הכיסא והמקום של רבי חיים בן עטר, ישיבת כנסת ישראל בעיר העתיקה, כשרבי חיים בן עטר הצליח לעלות לארץ. ורבי חיים בן עטר, שהצליח לצאת ממרוקו, אבל שם טוב אומר, אני פוגש אותו, זה המשיח יבוא, הנר המערבי. ותאר לך אם היו יוצאים עוד כמה. רבי חיים בן עטר, הגדול, כן? במרוקו עצמה, היו עוד הרבה כמה כמוק. כשכתב לו הדוד שלו, רבי יהודה עטר, כהר, הסכמה לספר, כהר, כבוד הרב רב. אמר לו, דודי, אפשר לכתוב כמוהר הבתולות, כמוהר. כבוד מורנו הרב רב, כי כשאני אגיע לאיטליה להדפיס את הספר, אני אגיע לאיפה הוא הגיע, מי יכיר אותי? יגידו, מי זה? אבל אם תכתוב לי קצת, אולי זה רבי חיים בן עטר. אבל אנחנו אותם גאוני עולם. זה ממש הליבה של פסקי הדין הרבניים. זה הנכס הגדול. שבוודאי היום בשמיים זה עושה רושם גדול שאתם זוכים ברוך השם להוציא את הספר, את ספריו בעזרת השם. אני אין מזרזים אלא למזורזים, אני טוען שכל יום בעזרת השם, ביום השנה, זה מה שדחפתי אותו מאוד מאוד ללילה הזה, אבל אני חושב שכל יום השנה שלו ראוי ליום עיון במשנתו. כמובן שאני חושב שיפה מאוד במקום כמו מודיעין, שברוך השם זכינו פה, הקהילה הנפלאה הזאת, זה אחת הקהילות ששומרת לא רק על הייצוב. יש אנשים חושבים שכנראה לאנשים יש סנטימנטים של פולקלור. אתה אוהב פולקלור, אתה רוצה להתחבר לחכמי זה. אז אני רוצה לומר לכם חד משמעית. זה יפה, זה נחמד, זה נעים. אבל הגאונות והגדולה, פעם אחת לקחתי ספר, השאלתי יותר נכון, החזרתי את זה, והספרייה של מרן הרב עובדיה זכר צדיק לברכה,
ואז הוא אומר לי, רבי אליהו, רבי משה רפאל אלבז, איך הוא כתב את כל הספרים, עשרות ספרים, איך? הוא הבין במוזיקה, הוא הבין בזה, הוא הבין בזה, ואיך הוא הבין? מאיפה היה להם כבר? זה היה תימה. אני בטוח שהרב אמר יוכל להשאיר אותנו מאוד, שיהיה סייעתא דשמיא. שוב אני רוצה לברך מקרב לב על היוזמה הברוכה, על המשפחה, שבאמת אני נזכר בבת ים, השנים באמת שאותך אמנם בתור ילד, אבל האבא זכר צדיק לברכה, הוא היה מקפיד לבוא לשיעורים במודיעין, ואפילו פעם אחת נעזרתי בו כשרצינו לברר, ואם אתה זוכר שבת הגדול איזו תרופה, אז הוא אמר לי, הרב, זה, אין בזה שום עמילן, אין בזה שום שאלה של... הוא היה בקי הרי בנושא של רוקחות, אז גם נעזרנו בו, יהי זכרו ברוך, ושיהיה סייעתא דשמיא, זכות הצדיק תעמוד לכם ולכל המשתתפים, אמן ואמן.